לכל הנשים שיוצאות לעבודה, התלבשו בצניעות, לא בצורה מגרה. כי רוב הגברים לא כמרים במנזרים, וכשהם חרמנים הם לא שולטים ביצרים. ושלא יהיה לכם פיקפוק, אני ממש לא הרבנית קוק. אז כסו את השדיים, שלא יתפתו להכניס ידיים. ולכם הגברים עצה ידידותית, שלא תואשמו בהטרדה מינית, לפני שאתם שולפים את הפין, ולא כדי ללכת להשתין. חישבו פעמיים לפני שאתם מורידים את המכנסיים, השאירו אותו במצב של נמנום, גם אם הוא מת משעמום. ואתם פוליטיקאים ואישי ציבור, אל תהיו שאננים, זה הכל משחק מחור. ברגע שתקודמו במשרה מדינית, מי שהיא תטען שהיא הוטרדה מינית, אז אל תפרשו לאלתר. ברוב המקרים ההוליד עכבר, כל אישה שתרצה לנקום תתלונן על הטרדות. כל אחד מהגברים בקלבוש יכול להיות. גברים בקלבוש יכול להיות.